בוא ותתגייס, אני עושה מילואים עוד חודשיים, אתה מצטרף. אנחנו מאמינים שכל אזרח במדינת ישראל צריך לתת את חלקו, יש חוזה בין כולנו, פעם אנחנו נותנים ופעם הם נותנים, וכל אזרח צריך שישרת. ראוי שמדינת ישראל תמצא את המסגרות המתאימות והנכונות לכל אחד לשרת על פי מגבלותיו, ומי שלא יכול לשרת, מדינת ישראל צריכה לעשות את המאמץ ולמצוא את המקומות שבהם הוא יוכל לשרת. אנחנו מגישים תוכנית חדשה בעניין הזה, ומקווים שהקריאה שלנו תגיע אל הנהגת המדינה, אל שרי הממשלה וגם אל בית המשפט העליון, שבשבועות הקרובים הולך לקיים דיון נוסף, ואני מקווה שאחרון בנושא החוקיות של חוק טל והמסלולים שפותרים למעשה חרדים משירות צבאי או שירות אזרחי. את לא מזמינה, את לא ברציח, אתם באתם לפה לעורר פרובוקציה, זה הכל. בוא הציבור פה, אתם באתם רק לעורר פרובוקציה. את לא מנסה לעורר פרובוקציה פה. עכשיו אנחנו יוצאים מבני ברק, אבל מכאן אנחנו ממשיכים לרמת אביב, לחלק גם לאנשים שגרים בצפון תל אביב, שחלקם גם לא משרתים, לא בצבא ולא בשירות האזרחי. ומשם אנחנו נמשיך ליפו, לחלק גם חלק מערבי ישראל שגרים ביפו, גם את התוכנית שלנו לשירות אזרחי, לממש את חובת השירות בחברה הישראלית.